שם מדברים על צניעות, כמו שצריך לדבר, שזה התכלית של האישה. ואדם צריך לדעת, בסדר, תקבל לך עדן, אבל כל החיים שלך תראה שלא עשית את השליחות שלך. בסדר, תהיה לך גן עדן, כי באת לאומן, והבן הבטיח שמצריך לך מהגיהנום, ועשית כל שעה התבודדות, לא תהיה פני גיהנום, הכל טוב, אבל לא עשית את השליחות שלך. כאן כתוב קוטעי הלכות וקוטעי מרן, קוטעי הלכות כתוב בפירוש. שעיקר שהאדם בא לעולם הזה בשביל לשמור את העיניים שלו, בשביל קדושת הברית. עכשיו למדנו קצת מה זה יראת שמיים, מי שאומר שישמור יראת שמיים, כולם רוצים עוד השירים, הנה בבקשה, קיבלתם את הרצפט לכות השירים, שמיר קדושת הברית, שמירת העיניים. כל הבעיה של הפרנסה זה בגלל ככה כתוב קוטעי מרן. תורה סמך, תלמדו תורה סמך. עברית פשוטה, אבל לבוא לעשירות, אתה רוצה להיות עשיר? בבקשה, תהיה קדוש. גם יהיה לך הלכות ימים שנים, גם יהיה לך זיווג טוב, ויהיה לך שלום בית, ויהיה לך ילדים צדיקים, ויהיה לך הכל. יהיה לך שמחה, יהיה לך אמונה, יהיה לך הכל. הכל תלוי בשמירת העיניים, הכל תלוי בקדושת העיניים. לכן אנחנו מבקשים, לכן כל אחד ואחד. אחרי הכל באמת רציתי עוד להאריך, אבל אין מה לעשות, כבר הזמן רץ. הזמן רץ, תאמינו לי שאני באמת בורא העולם ושומע אותי ורואה אותי ויודע ומדבר בתוך גרוני שכל מה שמדבר על הספרים והדיסקים זה רק באמת כל ספר וכל דיסק מחזיר את הבן אדם בתשובה. פרט הספר בשדה יער, ללמד איך עושים התבודדות כראוי, איך עושים חצי שעה התבודדות על דבר אחד, איך עושים חצי שעה התבודדות על דבר אחד. ממש הספר בשדה יער, אבל ממש אדם צריך להצטמד, אחרי הכל, כל הספרים חשובים. אבל זה ספר העבודה, זה ספר למד אדם איך עושים התבודדות כראוי, איך עושים חצי שעה התבודדות על דבר אחד, וחצי שעה התבודדות רק על שמיעת העיניים. רק על שמיעת, תאמינו לי, כבר שהשם זיכה אותי, שברוך השם שלי עיניים נקיות, בחסדי השם, הכל חסד עיניים של השם ברוך. ואני ממשיך לעשות חצי שעה התבודדות על שמיעת העיניים. רק פה באומן אין לי זמן, כי אני מתפלל רק על הקיבוץ שיצליח. אז אני מתדבר להתפלל רק על הקיבוץ, שיצליח הקיבוץ, שכולם יהיו בריאים, כולם יצליחו, שיהיה אהבה בין כולם, אהבה, שכזו אהבה שהשנה רבנו גלות כל הכלים להביא את הגאולה השלמה. תשע"ב זה ראשי תיבות, האש שלי תוקד ביד משיח, האש, אז זה האש, אלפים, שנת תשע"ב המשיח. רבנו יכול ממש, כל הכלים להביא את המשיח עכשיו. בראש שלה זה עוד מוצאי שבת, כבר נזכיר לקבל את המשיח. הכל תלוי במה? באהבה בינינו. לוותר אחד לשני. לא ידחוף את השני ונגיע לסיום. לא ידחוף. מה ידחוף? אמרת איזה פינה, גמרנו, תפוס את הפינה, תגיד תודה. אם נפתח הדרך, תיכנס, לא. כמה זה משנה? לא ידחוף אחד לשני, לאהוב אחד לשני, לוותר אחד לשני. ואני מבקש ממש, העניין הזה של ההפצה, כל אחד ייקח גם ספרים להפיץ אפילו בשכונה שלו, בחברים שלו, בישיבה שלו, בעבודה שלו. קחו, אנחנו משתדלים להביא את הספרים לא בשביל אנחנו ברוך שיש לנו הפצה בכל הארץ ובכל העולם, חסדי השם. אבל פה אני אומר תמיד, באים אנשים לאומן, והרבה אנשים אמרו לי, באנו לאומן, קראנו את הספרים, התחלנו לחזור בתשובה. באנו סתם לאומן, הגענו סתם לאומן, הרבה אנשים אמרו לי. סתם לא ידענו בשביל מה באנו לפה. שאחד שכר אותנו, אבל הגענו פתאום קיבלנו איזה ספר, איזה דיסק, ופה התחלנו לחזור בתשובה, התחלנו לשמש מהחב"ד והכל. הרבה כאלה. וגם מפה תחילה שעה התבודדות. לכן מבקשים מהציבור שיקחו את הספרים, את הדיסקים, יש כבר דיסק של המוזיקה ששמענו פה, יש פה היהודי ששם לנו את המוזיקה, את הדיסק היפה הזה של המוזיקה, גם כדאי לכם לקחת מוזיקה יפה, ז'יינה. אז אנחנו יש לנו כמה דקות עד מנחה, רוצים שיהיה כמה שיותר ספרים, הפצה, מי שמצביע לקחת 10 ספרים, בעזרת השם, מי הראשון? יהיה 10 ספרים, ייקח, חינוך ילדים באהבה, זה בכלל. $100. כל מי שעוד אין לו את הספר, 10 ספרים, יאללה, תבוא, מי שרוצה לקחת, גם שדה יער. בשדה יער גם כן, בעזרת השם. ועל קוטעי מעלן, עם הפירוש החדש, רבנו אמר שהתחלת דגלו על לימוד הספר שלו. יצאו הרבה ספרים של פירושים, כולם יפים וחשובים, אבל זה פירוש פשוט. אתם יודעים, תמיד הלשון שלנו פשוטה. כל אחד יכול להבין פה, כל אחד בפשטות.
אז רק עניין הספרים, בבקשה, שמי שלוקח את הספרים. גם 100% נקודות.